ערב טוב לכם אורחים יקרים. אני דונה, דוניש, המלכה אם, כלבה עם ניסיון של 14 שנים, עם טעם טוב באנשים, עם חוש ריח מפותח במיוחד לאהבה אמיתית של זוג יונים. דוני שומעת? אנחנו מתחתנים. כן, אני גם לא מאמינה למה שאני אומרת. ככה, בקטנה, חתונה של 15 נשים, כולל אותך, אצלנו בגינה. אופס, אולי 250 כבר, עם כל ההפקה? מה? איזה כיף, ממש חלום שהתגשם. אז מסיבת טבע? בשקיעה? עם כולם? יאללה, בסדר, מה שתגיד, כפרה עלייך. אבל רק עם הבעלולות שלי, התאומות המתוקות בר ושקד, יהיו השושבינות, אחרת אני לא מגיעה, כי הן תמיד אצלי בלב. בואו נתחיל מההתחלה. בגיל 19, אחרי שנת שירות, הם חיכו לגיוס, ויום בהיר אחד הם יצאו לטיול בנחל אל-על, למחרת לקמפינג זוגי בחוף הבונים, ומאז הכל היסטוריה. ואני, מהרגע הראשון שראיתי אותו, ידעתי שהוא נסיך, זכר אלפא, גבר חלומותיי. רק לכבודו אני מוכנה לקום בהכרית שלי ולקשקש פעמיים בזנב. הריח שלו משגע אותי, וחשמל זורם בכפות ידיו. והגובה, וואו, הרגליים על הפרקט במגרש הכדורסל, והראש אי שם מעל הסל. בצבא הם היו רחוקים זה מזה כמו מזרח ממערב. אבל האהבה פרחה בין מש"קית החינוך של פיקוד העורף מזיקים לבין החובש המצטיין מחוות השומר. הם שניהם מסגבניקים מהגליל, אבל המדבר האינסופי נכנס להם ישר לתוך הווריד, עם שיטפונות, זריחות ושקיעות, אין ספור טיולים, והרבה חברים מהקומונה בעין גדי. ואז, בערב הסילבסטר אחרי הצבא, הם טסו למזרח הרחוק, למרות ששמעתי שזה לא ממש גן עדן לכלבים. וייטנאם, לאוס, תאילנד, הודו ושות, הכל זרם ממש פשוט. חולון, עיר האורות, דירה קטנה וחמימה עם המון אור ומודלים בסלון. ליאור למדה עיצוב פנים בלילות ובימים, ואביה חקר את גוף האדם בהנדסה ביו-רפואית. ובום! קורונה. עוזבים את העיר וחוזרים צפונה, לעצמון ויובלים, לבית עם גינה והמון הורים מפנקים ותומכים. ליאור כבר מעצבת פנים מדופלמת, ואביה המוכשר ממשיך לתואר שני במסלול מקוצר. וגם מטייל על הקירות, דוגם המון מעיינות ומפלים, פורט על גיטרות ומנגן על פסנתרים, ומזיז לכולם את הישבנים. השנים רצות והזמן עובר, אבל אביה שלנו לא ממהר. ופתאום בטיול משפחתי במדבר הוא קרא ברך אי שם על ההר. שלח טבעת יהלום כמו בסרטים והציע לה נישואין. וליאור, מופתעת ונרגשת, אמרה לו, מה הקשר? סתם, אביה, ברום, אנחנו זה forever. הזוג הצעיר לקח כאן זמן, השקיע בקריירה ובלימודים, וגם שמר על הרבה דירות עם כלבים. תל אביב, בנימינה, עתלית, קיבוץ גבת, דוודים דיגיטליים בכל מלונה בישראל כמעט. ולבסוף, אחרי הרבה ציפיות וריגושים, את החלום הם החליטו להגשים. אח שלי מתחתן, יש על החוף חתונה, זר של כוכבים יניחו על הראש שלה. אח שלי מתחתן, אני לא צריך הזמנה, כל כך הרבה שנים חיכה לזאת הנכונה. אני זוכר לפני שנים, על החוף בתאילנד נזרקים, איך זרמנו בשקיעות, והרמנו לזריחות, על ענבל שנעלמה ועל מכתב שלא כתבה, לשטוף את המחשבות, להפריח עננים. איך אמרת לעולם לא תהיה שם, לעולם לא תיפול. איך פתאום אז יאללה בוא תשבור את הכוס. אח שלי מתחתן, יש על החוף חתונה, זר של כוכבים יניחו על הראש שלה. אח שלי מתחתן, אני לא צריך הזמנה, כל כך הרבה שנים
הנכונה.